עוד שלחתי הרגע, הוא מקיא עכשיו את הטרף שהוא טרף. ממש מקיא אותו החוצה, זה מניפנית שהוא טרף. לטעה, מסוג מניפנית. הוא מקיא אותו כי הוא רוצה להצליח להיות קליל בשביל לברוח. חמוד, אנחנו משחררים אותך עכשיו, אתה יכול לבלוע את הטרף בחזרה. וואו, מדהים. פילי הבריאה. תראו, הנה, סיים להקיא והוא בורח. זהו, זה טוב שהוא פה, ככה הוא מרחיק כתפיים. זה אמן המטבעות. הנה המניפנית שהוא הקיא. וואו. מה זה? זה עכבר? זה לטאה, מסוג מניפנית. ככה הוא עכשיו יחפש עכשיו אוכל אחר. מה? כן, עכשיו הוא צריך לחפש. טוב, שיהיה לו בהצלחה.